חבר'ה, בעקבות המלחמה של ארצות הברית מול איראן, ארצות הברית וישראל מול איראן, תראו מה קורה לקרויד אויל ב$88 לחבית. תראו איזה קפיצה מטורפת. תראו איזה קפיצה מטורפת. בואו נרד רגע לדקות, ל-15 דקות. תראו מה קורה, תראו איזה עליות. עכשיו, למה זה קורה? בגלל שאיראן מאיימת לסגור את מיצרי הורמוז, שמשם יוצא 25 או 30% מהחביות של הנפט בעולם. אתם קולטים? אתם קולטים מה קורה פה? זה מטורף, זה פשוט מטורף. זה מעלה את המחיר של הנפט, בעצם גורם ליוקר המחיה, וכשיש יוקר המחיה אז יש עליית מחירים. עליית מחירים בשפה המקצועית נקראת אינפלציה. אוקיי, אינפלציה גורמת לעליית מחירים, והחברות בשוק ההון יורדות. כל המניות בשוק האמריקאי פשוט יורדות. תראו איזה עלייה, תראו איזו עלייה מטורפת. באמת שהקו הזה לא משהו, אבל בואו נראה, יש פה איזה סרגל. בואו נראה אם יש פה איזה סרגל שנוכל למדוד איתו את ה... מה זה? הנה. אבל... קבלו עד למטה, עד פה למטה. עלייה של 12%, שזה מטורף. 13%, אפילו 13.45. יאו. תראו מה זה. תראו איזה עליות. פשוט לא להאמין. עכשיו, מה שקורה בשוק האמריקאי זה בכלל בושה וחרפה. פשוט בושה וחרפה. רואה שבינתיים סנדיסק עולה. סנדיסק היא אחת החברות כרגע הגדולות והחזקות בוול סטריט. נסחרת בנסדק. חברת חומרה שמייצרת שבבי זיכרון. אני רואה שהיא עולה ויורדת. 5 דקות אחרונות יורדת. זה לא טוב לנו, לא טוב לנו. גולד. ראינו. בוא נראה מה יש פה, איזה עוד חברות יש פה. בוא נראה מה עוד יש פה. סטוק. נראה את NVIDIA. NVIDIA כרגע על $180. $180 זה לא רציני בכלל. צריכה לעלות ליותר לכיוון של... צריכה לעלות לכיוון הזה יותר. של... לעלות לכיוונים האלה. אוקיי, בעצם לעשות איזשהו... משהו כזה בערך. אז בואו נקווה שיהיה טוב. ארצות הברית תדע איך לפתור את הבעיה. בואו נראה איזה עוד מניות יש פה. חוץ מ-NVIDIA וסנדיסק, הנה טסלה. גם טסלה סובלת, 375, ירדה מהשיא, וואו. וואו, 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 וואו. ירידה של איזה 28%. מטורף. חייבת לחזור חזרה. טסלה חייבת לחזור חזרה.
טסלה מפה זה רק ככה. חייבת. זה הכיוון, פחות או יותר. מה עוד? אפל. אפל. אפל, אפל, אפל. הנה האפל שלנו. לא. אפל לצערנו לא לאזורים של ה-207. כי זה המסלול של אפל. אוקיי. זה המסלול. היי קים, יאללה. זה הכלבה שלי פה. אז זה יהיה משהו כזה ככה. אז זה בעצם הריצה של אפל. מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה עוד, מה עוד? מייקרוסופט, בואו נראה את מייקרוסופט. מייקרוסופט שלנו, מייקרוסופט. מייקרוסופט נמצאת בתחתית. וואו. מפה צריכה להגיע לאזורים האלה. אוקיי, הריצה שלה כזה דבר. נמצאת בהזדמנות טובה. נמצאת במקום טוב יחסית. נמצאת על הממוצע. ולכן היא נמצאת במקום טוב פה. אם היא תדע למצוא פתרונות ולנצל את המצב, מפה היא רק יכולה לעלות. זאת מייקרוסופט. תראו, מפה היא הייתה צריכה לרדת את כל זה כדי לעלות. זאת אומרת, מאזור ה-350 לרדת ל-210. ומפה היא עלתה 550 ל-300. וואו. מה הדבר הזה מלמד אותנו? שאנחנו צריכים להיצמד לתחתיות. מה זה אומר? שאנחנו צריכים לקנות באזורים האלה ולמכור באזורים האלה. זה התעלה. וטק, טק, טק, טק. ומפה זה יכול להיות טק או טק, משהו כזה. קיצור, יהיה טוב וטוב שיהיה.